אלאור עזריה לא היה גיבור בעיניי. אין שום גבורה בירייה של כדור באדם ששוכב מנוטרל על הרצפה. אפס גבורה. אלאור עזריה הפך לגיבור בעל כורחו ובעל כורחי, כנגד כל התפיסה המוסרית והאתית שלי, מסיבה אחת. כי אני ראיתי איך צהל סוחר פרקליטים בין היקרים בארץ, פרטיים, מחמת פה, ממש כאן, שר ביטחון ואמר חייל שסרח על בחור שהגיע ממקום סוציו-אקונומי קשה והפך בכל זאת לחייל מצטיין. איך כל המורכבות של הסכסוך הישראלי-פלסטיני נחת על הכתפיים הצרות של הבחור הזה,